לצאת ומתחבר. ברמה הכי בסיסית, הרבה מאיתנו, בגלל הפולחן אישיות הלא הוגן וההרסני שעשו לחברים שלנו שנה שעברה, אנחנו נורא מפחדים להביא את עצמנו. בני אדם יכולים להזדהות עם בני אדם אחרים. בני אדם לא יכולים להזדהות עם ארגונים, עם אידיאלים, עם... זה דברים שאנחנו יכולים לחשוב עליהם ולהיות איתם, אבל הזדהות באה רק עם בני אנוש אחרים. כשאני מספרת על עצמי, זה לא כדי לעשות לעצמי קול פוליטי, זה כדי לתת לצופה, לקורא, למאזין, משהו רגשי להתחבר אליו. זה נורא נורא חשוב. תביאו את עצמכם, תביאו את הסיפור שלכם. זה החומר שממנו עשוי סיפור טוב, ובהשאלה סיפור תקשורתי טוב. הרבה יותר סיכוי שישמעו את המסר אם תביאו אותו מהלב שלכם, ולא מניסיון לדבר בהכללות על תנועה ועל דברים כאלה.